4, אקשן! טוב, אנחנו כאן, כפי שאתם רואים, השדרנית יונית לוי באה לפה בשביל להשיג חוות דעת על המקום המבורברי. אתה יכול לצלם להם את המקום? תסתכלו, הנה המבורברי. זה המקום המבורברי תל אביב, חשוב לציין. תגיע אחריי? תגיעו. טוב, אזרחים, רגע. טוב, יאללה. טוב, אפשר להנמיך את המוזיקה קצת, חברים? יוסף, אני אלך להנמיך, תפתח לי את הרצף. כן, תנמיך. אני פשוט רוצה לראיין אתכם. תגיע, איפה אבא שלך? בוא, אבא שלו. טוב, תקשיבו, אנחנו באנו לפה לאסוף חוות דעת על המקום המבורברי. אני יכול לשמוע חוות דעת? יוסף, אתה רוצה להגיד משהו? אתה רוצה להגיד משהו על המקום, אתה מתבייש? אוקיי. וואו, רגע, מה אני שומע פה? סליחה, אני רק רוצה להגיד שמה שלא וואי, קשר זה הכי קיים. אתה מתפרץ למצלמה. לא הבנתי מה שמעתי פה. אני אגיד מה שאני רוצה. היי. טוב, דבר לחבר. להפסיק את הקטטה. לא כשר, טוב, תקשיבו, אנחנו נאלצים לסגור לא את הישיבות. כשר, כן,